אוקיי, אז בואו נראה איך אנחנו עורכים את השירותים. אז השירותים זה דף מסוג קטגוריה, יש בו כרגע 3 שירותים לדוגמה, שכוללים גם כל שירות כולל תמונה, וזה סתם שמות, שירות דוגמה א', שירות דוגמה ב', שירות דוגמה ג', וכאן למטה, רק כשאני מחובר כמנהל מערכת, יש גם טופס להוספת שירותים נוספים. בואו נערוך את השירות הראשון, אפשר בעיקרון להפוך אותם ללא פעילים ולהוסיף ישר מהטופס, אבל בואו נערוך את השירות הראשון כדוגמה. אוקיי, אז יש כאן טקסט וטופס, הטקסט מסביר מה לרשום בשירות. בואו נלחץ על ערוך, דף. אוקיי, אז חשוב אחרי שנערוך את הטקסט, לערוך את ההגדרות ואת התמונות. בואו נשים טקסט שכבר הכנתי מראש, אז אני אמחוק את כל הטקסט שכאן. זהו, שם לי את הטקסט, בטקסט יש כותרות משנה, הטקסט ערוך עם רווח שורה בין כל פסקה, יש בסוף טופס יצירת קשר, נעשה שמו, מעולה, כמו כל דף אנחנו נלך לערוך את ההגדרות עם התקציר והכל, אז אני כבר אעשה את זה, אז הדבקתי עכשיו, בואו נדביק את הפסקה הראשונה בתיאור ובתקציר, ותכף נערוך את זה, נרשום כאן בשם של השירות, זה מסיבת רווקות, שם URL, מסיבת רווקות, מסיבת רווקות, משכחת, הכותרת, יופי, בואו נערוך את התקציר, הדבקתי כאן את הפסקה הראשונה, אוקיי, לא צריך שורות רווח, אוקיי, מיד מפתח, שמו, עכשיו נעלה תמונות, אז נחליף את התמונה הקיימת הראשונה כאן, על ידי העריכה כאן, כפתור עריכה, בראוז, אוקיי, עכשיו חשוב לשים לב שהשירותים כאן, במקרה הזה הם גם מופיעים במצגת של דף הבית, אז לפני שאני מעלה את התמונה, אני רוצה שנסתכל על זה רגע, נחלץ רגע לצג באתר, בואו נלך לדף הבית, בדף הבית יש מצגת, במקרה הזה זה מצגת גדולה, התמונות כאן זה רוחב של 1000 על גובה 500, אז זה הגודל של התמונה שאנחנו צריך להכניס בדיוק כדי שזה יצא טוב במצגת. שאלה אם באתר הזה אנחנו נעשה באמת מצגת כזאת גדולה, לא, בואו נשנה אותה, אנחנו נשנה אותה למצגת יותר קטנה, וזה יהיה אבל בכל מקרה נכניס את התמונות בגודל הזה, כדי שגם אם נעשה מצגת יותר קטנה, זה עדיין יסתדר כשאם נרצה לשנות את זה למצגת גדולה. כי אם אנחנו משנים את זה למצגת קטנה, המערכת תשנה את זה אוטומטית. אז אנחנו צריכים להכניס תמונות שהן ברוחב של 1000 וגובה 500. אוקיי, אז התמונה הראשונה היא צריכה להיות 1500, כי זאת תמונה שתופיע כתמונה במצגת, זה למעשה התמונה הראשונה של כל שירות. אז בואו נבחר את התמונה הזאת. נעלה. עכשיו נעשה לה חיתוך, זה בשביל בדף עצמו איך שזה יופיע. שם. נעשה שמו. שמו והבא. אוקיי, עדיין מופיעה תמונה ישנה, אבל אם אנחנו נרענן, אז תופיע תמונה חדשה, ונכניס אותה פשוט כאן, ונשמור. זה עדיין נרענן, זה